זה כבר סיבה למה זה צריך להיות מעניין. למה? בעצם זה שזה משעמם. למה? כי דרך השעמום אפשר לגלות משהו חדש. דרך זה ש... לא, אז אתה בעצם אומר שאתה תמצא עניין בזה שזה משעמם אותך. כאילו, תגיד, למה זה משעמם אותי? אולי נמצא משהו בזה. נכון. לא, אבל איך אתה יכול למצוא עניין במשהו שעל? איך אתה יכול להשתתף, נגיד, אתן לך דוגמה, נגיד שאתה מלמד ילדים חשבון, ילדים של כיתה א', אתה מלמד ילדים כיתה א' חשבון, שאתה לא יודע אם אחד ועוד אחד שווה שתיים. איך אתה יכול להתענות בזה בכל פעם מחדש? איך זה יכול לענות לך? אני צריך להזדהות עם החיסרון מחדש, כדי להרגיש שאתה... אבל איך אתה יכול להזדהות עם חיסרון של מישהו שלא מבין כמה זה אחד ועוד אחד שווה שתיים? הרי אתה יודע את התשובה, הרי אתה צריך לתת לו את התשובה. אתה צריך לתת לו את התשובה, אז אתה גם צריך להזדהות עם החיסרון, אבל יש לך את התשובה, אז איך אתה יכול... אני יכול לשכוח באופן זמני. אתה באמת יכול לשכוח את השאלה? אתה באמת יכול לשכוח את התשובה? אני יכול להזדהות עם האפשרות של לא לדעת את התשובה, ואז להתחבר למקום של לדעת, בזה לחוות את החידוש. ואתה באמת חושב שזה יכול לעבוד? כן. למה זה קשה שזה יעבוד? כי אם מאוד מאוד ברור לך כמה זה אחד ועוד אחד, אז יהיה לך מאוד מאוד קשה לחוות שאתה לא יודע כמה זה אחד ועוד אחד, נכון? בעצם בוא נחדד את השאלה אחרת, לא בוא נשאל את השאלה אחרת. נניח שיש משהו שברור לך מאוד מאוד. בוא נשאל את השאלה, נניח שיש משהו שמאוד מאוד ברור לך. עכשיו, איך אתה בעצם יכול להתעניין במישהו איך אתה בעצם יכול לגלות אמפתיה והזדהות לחיסרון של השואל? הרי אתה ברור לך התשובה. קודם כל, אתה מסכים איתי שאם מאוד מאוד ברור לך משהו, אז יהיה לך מאוד מאוד קשה להזדהות עם החיסרון של השואל? הגיוני, נכון? מחויב. מצד ההגדרה, אם התשובה מחויבת, אז מחויב שאין שאלה. אז איך אתה, אז איך בכל זאת למצוא עניין? מה אתה רוצה להגיד? אני רוצה להגיד שאני שם לב איך הוא שואל את זה. אם מספיק שמילה אחת הוא שינה... ונגיד שהוא שואל את אותו שאלה באותו ניסוח. אותם מילים בדיוק. אותו מילים, אותו דבר בדיוק, אותו אחד. מה אז? איך הצליל שהוא אמר את זה? אותו צליל, קלטת. לא, איך הוא מבין את התשובה? רגע, אתה הבנת אותי? נניח שזה לא על ההיבט הזה, אוקיי? נניח את זה אותו שאלה. מה את אומרת? איך הוא מבין את התשובה? מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? עכשיו נגיד שהיית פה עכשיו, בסדר? עכשיו את פה, בסדר? נגיד ששמעת איזה תיאוריה ושמעת את התיאוריה הזאת 100 פעם. מישהו בא שואל שאלה. את אותו שאלה. ואת כבר שמעת השאלה הזאת 100 פעם, גם שמעת התשובה 100 פעם. איך את יכולה להתענות בזה מחדש? או מה יכול לאפשר לך להתענות בזה מחדש? עכשיו, מה שאתה הצעת, אתה הצעת לבוא ניצור חיסרון מלאכותי, בוא נזדהה עם החיסרון בכל זאת, ואיכשהו זה כאילו יעניין, אוקיי? אבל מה האמת? שזה לא באמת ככה, נכון? לא. זה באמת ככה? עכשיו בוא מישהו וישאל מה זה טוב, מה זה רע. אתה יודע, כאילו, את הטווח של התשובות אתה כבר יודע, נכון? אז מה יכול לעניין אותך בזה? אם אני אנסה לפרק את זה, כדי לחוות תחושת עניין סלש חדשנות, אני חייב חיסרון. נכון. נכון? נכון, עד כאן זה נכון. יפה. זה מחויב. בשביל לחוות עניין, אתה צריך שיהיה לך חיסרון ושיהיה משהו שימלא אותו. נכון. יפה. עכשיו השאלה, איזה חיסרון יכול להיות לך מהסיטואציה שמישהו מעלה חיסרון שאתה לא חווה את החיסרון הזה? זה כשלעצמו חיסרון, לא? שמה? זה מה שאמרתי מההתחלה. שמה? שזה לא... מה שחסר זה החיסרון, בעצם. אז ממה אתה תהנה? מה יעניין אותך? לחוות את השעמום? כן, זו התשובה הראשונה שנתתי. אבל איזה תשובה זאת? אז אני לא רוצה עניין בשעמום, אני רוצה עניין בשיחה, לא עניין מהשעמום שיש לך בשיחה. כאילו, אתה מה אתה אומר? אתה אומר, תקשיב, השיחה המחויב שלא תעניין אותי, עכשיו, אני לא ארגיש מזה רע, כי אני אהנה מהרע שיש בה, שאני אהנה, אני אמציא טוב מעצם זה שזה רע. אז הדרך השנייה היחידה זה ליצור חיסרון. לא, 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 הדרך השנייה היחידה בעיניך. אוקיי. אוקיי. אז אולי יש דרך שלישית. למצוא תשובה. אולי? אוקיי, זה מה שאני שואל. אולי למצוא תשובה שאפילו אני לא חשבתי עליה עד עכשיו. אין לך תשובה, אתה הולך לתת לו את התשובה, אין, יש לך, כאילו אתה לא יודע. למצוא תשובה שאפילו אני לא נניח שאין לך תשובה חדשה. לאן אתה
לחוות את מה שהוא חווה, את ה... אבל את באמת יכולה לחוות מה שהשואל חווה, הרי זה לא, את לא באמת חווה את השאלה. קודם כל הוא צריך לרצות. מי צריך לרצות? לרצות, אם לא... מי צריך לרצות? אם לדוגמה הוא רוצה להתעניין במשהו שזה לא מעניין, אתה צריך לרצות. לא, אני חושב שהוא חייב להתעניין, שאם הוא מבין מה קורה פה, זה היה מאוד מעניין אותו. בסדר, זה במקום הזה, אז אין שום שאלה. לא, יש משהו אחר פה בסיפור. תמשיך. בעל אז שיהיה לו ערך מוסף, לדוגמה. כן. אני הולך ללמד ילד, אחד ועוד אחד, למרות שאותי... תעצור. אתה אומר שהוא יקבל עניין מהערך המוסף של הלימוד. נגיד שזה אחיין שלך, אז אתה... כיף לך לעזור לו. אבל לא מדבר על מקרה כזה, אני מדבר על מקרה שהוא שומע אותך, שואל שאלה, שנראה לו שהוא כבר יודע את התשובה ושהוא הבין מכל הזוויות והקשרים, שסף על פי כן יעניין אותו השאלה שלך. אם זה לא מעניין אותו, איך זה יכול לעניין אותו, אם הוא עושה צעד אחורה? מה זאת אומרת אחורה? שהוא כאילו צריך להזדהות עם החיסרון שלך? לא. אם זה לא מעניין אותי, זה לא מעניין אותי. אבל עכשיו יש לי בקרה עצמית, ואני יכול להגיד, יש לי הנחת יסוד שזה לא מעניין אותי, בואו נבדוק אותה, ואז אני עושה עבודה עצמית. לא, רק תעצור. למה יש לי מהם הנחת יסוד שמשהו לא מעניין אותו? כי הוא אומר, אני לא מזדהה עם החיסרון הזה. אוקיי. אז מה הוא יעשה? ייצור לעצמו חיסרון? אין לו חיסרון, הוא לא אומר חיסרון. הוא יבדוק, למה? הוא שואל, תראה, ברגע שיש לך תחושה או משהו, אני לא אוהב את זה, אז אתה לא אוהב את זה. הוא אין לך מה לעשות. אתה תמיד יכול ללכת צד אחד אחורה, אני רוצה להיות פרקטי. על מה זה משתת ההנחת יסוד. אני רוצה להיות פרקטי. עכשיו אתה, יש נושאים שכבר חפרת אותם באופן יחסי מהרבה צדדים. עכשיו אתה רוצה שמישהו בא, כיתה א', פעם ראשונה, אני רוצה לדעת מה זה אמת. אתה יודע. אתה יודע עכשיו, הביאו את התשובות. כן. איך אתה יכול להתעניין במשהו? כאילו למה זה מעניין? כאילו הבנו כבר. עכשיו אתה רוצה שאתה כל היום מדבר מה זה אמת, מה זה אמת, מה זה אמת. איך זה יכול לעניין אותך? התשובה. זה תלוי בגורמים נוספים. אם זה רק, אם אנחנו... לא, ברמה האינטלקטואלית... אני מדבר איתך. איך זה יכול לעניין אותך ברמה האינטלקטואלית? לא מהיבטים נוספים, אני אומר לך שאתה מקבל מזה כסף, או שזה עוזר. ברמה האינטלקטואלית, אם אני מסתכל, אני בצורה טכנית אומר את אותו דבר, מסתכל רק על זה שאני אומר אחד ועוד אחד שווה שתיים, מצטער, לא מעניין אותי. איך זה בכל... יפה, אז בדיוק, אז אני שואל איך זה יכול לענות... כן, אז איך זה בכל זאת יכול... לא, איך זה יכול לענות לך בכל זאת? איך זה יכול לענות לי בכל זאת? כן. אז בדרך שלי עוד הפעם ליצור עניין מוסף. לא, לא מוסף, בלי מוסף. שאלת אותי, עכשיו בסדר, עכשיו אתה מצמצם אותי. אתה לא הבנת מה שאלתי. אז עכשיו הבנתי. אני לא שאלתי איך תיאורטית, איזה פתרונות היית מציע לבן אדם. אתה גם יכול להציע לו, תעבור עבודה. לא, בהנחה שהוא חייב את זה ואין ערך מוסף. אני רוצה שימצא עניין אינטלקטואלי בלשמוע את השאלה ואת התשובה. העניין שאני מוצא... אז תענה לי, רגע, לא הוא. אבל עוד הפעם. אז תענה לי, לא הולך, אני לא שם. אין, לא, זה... שוקה אחת לא הולך. אין, במקולת מוצר אחד אין קופה מהירה. עכשיו הוא, הלאה. תראה, אם באותה, יש לי קו שמש וחם לי, אז זה עובדה. כאילו, זה המציאות כזה. אז אולי יש עוד משהו שאתה לא רואה. שנייה, אבל אם אני עושה עוד משהו שאני לא רואה, אז אני צריך נקודת הסתכלות אחרת. אם אני באותה נקודת הסתכלות, באותם כלים, אז אין לי מה לעשות. אז איזה עוד נקודת הסתכלות יכולה להיות לך על המצב? נקודת הסתכלות. אז עכשיו, אז היא שואלת, אני מתחיל כאילו לברר. אני יכול ללכת צעד אחורה ולשאול מה הנחת יסוד, אתה אומר שזה לא. זה לא, כי בהנחה שברוך השיחה כבר, התשובה על השאלה ברוך. אני יכול להוסיף לזה עניין, זאת אומרת, אני מלמד אותם, אבל לוקח מזה ערך מוסף אליי. לא, ברמה האינטלקטואלית להבין אותו. ברמה האינטלקטואלית, אז עוד פעם, אם אני הולך ללמד, עכשיו, זה נכון שאם דוגמה אני אלמד אותו, מה זה אחד ועוד אחד, האינטראקציה שלי איתו, ההבנה ומה שיצא לי מזה שונה מאשר איתה או איתו או איתו. אני אחדד את השאלה עוד יותר, אוקיי? אני אחדד את השאלה עוד יותר. בוא נבודד את זה שאתה מדבר איתה או איתו, נבודד את הרכיב הזה. יש לפעמים שמישהו שואל שאלה שנראה לך שהתשובה פשוטה מדי, כל כך פשוטה שאתה לא מבין מה הוא שאל בעצם, מה הוא רוצה. איך אתה יכול להתעניין בזה? זה לא מה הוא רוצה בכלל, מה זה השאלה הזאת? תראה, הרי אם אין לך את החיסרון שלו... אם אתה רוצה שאני אתעניין בזה, זאת אומרת, זה צריך למלות אותי. למרות שאני אמרתי את התשובה דרך אגב, לפני שנייה אמרתי את התשובה. עוד הפעם? אני בצורה שבניסוח, לא אחזור. אני בניסוח של השאלה אמרתי את התשובה, אבל לא משנה. אם אני צריך להתעניין, אז זה צריך לעניין אותי, זאת אומרת, זה משהו ממלא אותי. אם יש לך חיסרון בסיטואציה, כן. איזה חיסרון יכול להיות לך אם מישהו שואל לך שאלה שאתה אומר לא מבין את השאלה שלך? אבל אם אין לי חיסרון, אז מה הבעיה לענות לו? אני לא אמרתי שיש פעיה לענות לו, אמרתי איך זה יכול לעניין אותך לענות לו. מעניין, אמרתי.
איך זה יכול לענות לך לענות לו? הרי אתה כבר יודע, אתה לא מבין בקושי, אתה מבין את השאלה בכלל, מרוב זה פשוט לך התשובה. אינטראקציה, מעניין אותי. אם זה לא ערך מוסף, אז סבבה. בלי אינטראקציה, עזוב, הבנו, בלי אינטראקציה. אוקיי. ברמה אינטלקטואלית, יש לך את התשובה? לא, תסביר. אני אסביר לך, קרה, אתה. אני אסביר, תסביר. אתה. אמרת שיש לך תשובה ו... לא, קודם כל מה שאתה אמרת, להבין את השאלה. מה זאת אומרת? להבין את השאלה, איך, מה הוא שואל בדיוק. כל אחד יכול לשאול את זה, אתה רוצה להתקדם למהות לאותו דבר? עכשיו מישהו שואל אותך שאלה, שזה כאילו כמו שאלה למתחילים, שאתה כבר שכחת שיש שאלה כזאת. למה הוא שואל? אז קודם כל להבין מה הוא שואל, מה הוא רוצה. למה הוא שואל? כי אתה לא יודע מה שאתה יודע, למה הוא שואל? קודם כל התשובה שלך הייתה להבין את מה שהוא שואל בדיוק. הוא לא שואל ברור, ואתה, ככל שתבין יותר את מה שהוא שואל, זה יעניין אותך. דבר אחד. דבר שני, להסביר לו את זה, שהוא יבין, זה גם מעניין. תסביר לו את זה בצורה כזאת שדווקא הוא יבין. מההתחלה, תלך לבית הראשון עוד פעם. מה היה בית הראשון? הראשון זה שכשהוא שואל שאלה, להבין את המהות של השאלה. מה זאת אומרת להבין את המהות? מה אתה יכול? המהות אתה הבנת, מה יש להבין את המהות? שואל אותך, יש איזה דברים שנראה שהם כאילו ברורים. למה הוא לא מבין את זה? למה, מה הוא שואל בדיוק? מה חסר לו? להבין איפה מה חסר לו בשביל לתת לו את התשובה שם. אבל זה יכול לשאול, הוא מקבל את זה מגזווית אחרת, הוא יבין, הוא יקבל מזווית אחרת. אז קודם כל, מה שאמרת זה נכון. זה מה שאמרתי, למה? למה הוא שואל את השאלה? אבל זאת אומרת, למה הוא שואל? קודם לא, שמעת התשובה. אוקיי, אבל אם זה ברור שזה... אמרת שהוא כאילו שואל שאלה שאתה שואל את עצמך, למה הוא שאל את השאלה הזאת בכלל? כאילו, זו שאלה כזאת... פשוטה. פשוטה, אז למה הוא שואל את השאלה הזאת בכלל? אז כאילו, זה העניין, מה? נכון, זאת קודם כל התשובה, אז בוא נתחיל מההתחלה. אבל אם התשובה זו תשובה לא חוקית, אתה אמרת... תן לי רגע להמשיך, חכה רגע, מההתחלה. אני אסביר עוד פעם. עכשיו מישהו יושב פה ושואל שאלה. אני מדבר על סיטואציה ספציפית, מישהו יושב פה ושואל שאלה, שאלה למתחילים. עכשיו, איך זה יכול לעניין מה שהוא שואל? הרי איך זה יכול לעניין? מה מעניין בזה בכלל? זה הבנו, זה תכף תקבל את התשובה הזאת והזאת וזהו, מה יכול לעניין? אני אסביר עוד פעם, הרי למה זה לא מעניין אותך מה שהוא שואל? כי אתה אומר, עזב, זה ברור. עכשיו, זה כל כך ברור, רק כדי כך שאתה לא מבין את השאלה. אבל זה מה שאמור לעניין אותך, אתה לא מבין, אז איך הוא שואל, אם זה כל כך ברור, איך הוא שואל את השאלה? זה השאלה פה. אתה מבין מה שאני רואה, אני לקחתי... רגע, זה אחד ההיבטים. אני לקחתי את זה לאיפה אני יכול כאילו לקבל ערך מוסף, כאילו לראות איפה אני כאילו עושה עבודה עם עצמי, ואתה לקחת עכשיו לראות את השאלה שלו, ולראות מה הוא לא מבין. לא, אני אסביר את זה עוד פעם, לא, אני אסביר את זה עוד פעם. אני אסביר את זה עוד פעם. ואגב, זה לא קשור לשאלה. אתה לא הבנת אותי, תקשיב עוד פעם, תקשיב. עוד פעם. זה נכון שזה לא ישירות מהשאלה שלו, כי מהשאלה שלו, עד הסוף, השאלה שלו, אם המחויב שיש לך את התשובה, אז מחויב שאין לך את השאלה. אז אתה לא יכול להזדהות עם השאלה, ככל שהתשובה יותר מחויבת לך, ככה השאלה פחות מחויבת, אתה לא יכול באמת למצוא עניין אם התשובה ברורה לך. אלא מה, שאם התשובה ברורה לך, זה עצמו מייצר שאלה. אם התשובה כל כך ברורה, איך זה שיש שאלה? זה עצמו שאלה. כאילו אומר, אם אתה מתמלא בתחושה של מה פתאום הוא שואל כזאת שאלה? אז זה אמור לענות לך, למה הוא שואל את השאלה? כן, את הידע שלי יש. למה אין לו את הידע שלך? זה ידע ברור מאליו? מה? זה ידע ברור מאליו? לא. אם זה לא ברור מאליו, זאת אומרת שאתה מזדהה עם השאלה. לא, תקשיב, אם זה לא ברור מאליו בעיניך, אם אתה בחוויה שלך חווה שלא, מה שאני יודע זה לא ברור מאליו. זה בעצם מילים יכולות להגיד שגם מה שברור לך, לא ברור לך שזה ברור לך, אז זאת אומרת, עוד יש לך שאלה, אז בוא תנסה להבין גם אותו. בעיניך. עוד פעם, לא, אני אסביר עוד פעם. אם אדם אומר, תקשיב, אין לו את הידע שלי. זאת אומרת שאתה חושב שהידע שלך לא מחויב. יכול להיות מישהו שיש לו אותו ידע כמו שיש לך בדיוק? יש מישהו שאותו שמזהה לך בדיוק? לא יודע. זה לא נושא שיחה, רגע, תקשיב. בסדר, אבל זה משהו כאילו, עוד פעם, זה כמו להגיד. אל תיקח את זה לכיוון אחר עכשיו, אני מסביר עוד פעם. אם אתה שאתה נימר לך, אתה יכול להסביר לי למה הוא שואל את זה? ככל שאתה תהיה יותר בטוח שמה שאתה חושב זה נכון, ככה אתה פחות תוכל להסביר למה הוא שואל את השאלה. Okay. אם אתה אומר, הוא שואל את השאלה כי הוא לא קרא את הספר הזה והזה, זה בעצם במילים יכולות להגיד שאתה חושב שמה שכתוב בספר זה לא מחויב. זה לא מחויב להיות נכון, כי אם זה ברור, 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 זה גם לא צריך לקרוא את הספר, הוא אמור להבין את זה לבד, למה הוא צריך בכלל לקרוא את הספר? אבל אז אם אני מתחיל לחשוב ככה, אני מתחיל עוד פעם, כאילו... רגע, מה שאני מנסה להגיד... להתמזג ולהיות כלום, כאילו, כן. אני אסביר לך, כי אם אני חושב שכאילו שזה לא מחויב,
אז מה אכפת לי מה בכלל הוא אומר לבין הבעיה שלו? אני אמרתי לך, תחשוב שזה לא מחויב. או אם אני חושב שלי יש ידע שלו אין. אני אמרתי לך שתחשוב שלך יש ידע שלו אין. מה, איך הגעת לשם? אמרתי משהו אחר. אני אמרתי משהו אחר. אם אתה לא מבין למה מישהו שואל שאלה בגלל שזה נראה לך פשוט מדי השאלה שלו, כאילו אתה אומר, מה זה השאלה הזו? בכלל, מאיפה הוא הביא אותה? זה עצמו שאלה. זה שאתה לא מבין את זה, זה חיסרון שלך. אל תחשוב שהוא הטיפש. מישהו בא ואמר לי, למה שלא נעשה קבוצה למתחילים ומתקדמים? כי לפעמים שמישהו שואל שאלות פשוטות, הוא אומר, סוף, זה פשוט. מה זה פשוט? אז הפוך, אז השאלה היא אליך, למה אתה חושב שזה פשוט? הוא אומר, תראה, זה מתחיל, הוא עוד לא יודע מה שאני יודע. אז עכשיו זה בעצם אומר שאתה עוד לא הבנת למה הוא לא יודע את זה. אני הלכתי לאיבוד. אז אני אסביר עוד פעם. מה אכפת? אני אסביר עוד פעם, אני אסביר עוד פעם. תפקס את זה, נעשה את זה כאילו בשלבים. אני אסביר עוד פעם. מישהו שואל שאלה. כן. שאלה אחד ועוד אחד. תקשיב רגע, מישהו שואל שאלה. עכשיו יש מישהו שיושב ליד, אומר, תקשיב, אתה יודע, השאלות האלה משעממות אותי. זה שאלות של מתחילים, מה זה שאלות האלה בכלל, הם לא יודעים כלום זה. עכשיו, כשבנם אומר כזה דבר, הוא בעצם אומר, הוא בעצם חושב שהוא יותר חכם מהשני. או במילים אחרות. שהוא יודע את החומר הזה. שני, לא. לדוגמה, עכשיו אני לא צריך... אז אתה לא יודע, למה הוא לא יודע? שנייה, אני אקבל אותך ללכת לכיתה א' ב', תתחיל ללמוד א' ב'. אולי כן. זה אין לי עניין בזה. שלב שעברתי בחיים, אני הלאה. תקשיב, מה האמת? מה האמת? לא יודע מה זה, מה זה אמת. בוא נסביר, מה האמת. תקשיב, מה האמת? בוא נדבר שנייה ללמד מישהו א' ב', אוקיי? נגיד שאתה מלמד מישהו ידע. יש שני סוגים של ידע. יש ידע שהוא מחויב מצד השכל, ויש ידע שהוא מחויב מצד זה שככה לימדו אותך. לדוגמה, נגיד שראו לך צורה, אמרו לך זאת א'. אם לא אומרים לך שזאת א', והיית יודע שזאת א', נכון? זה נגיד ידע, שנייה, זה נגיד ידע שלצורך העניין, שאתה מלמד ילד בכיתה, אתה אומר לו, זה א', לא הייתה לו שום דרך לדעת את זה, אם לא היית אומר לו א', אתה יכול להגיד לו זה נון, הוא יגיד זה נון, אין לו דרך לדעת. עכשיו, איך למצוא עניין בדבר כזה, זה עכשיו נושא אחר, לא מתעסק בזה, אני מדבר על ידע מסוג אחר, ידע שהוא תהליך שכלי של היגיון, שאתה כאילו חושב, חושב, חושב ומגיע למסקנה. עכשיו, בכזה דבר, אתה אומר, מה, למה הוא לא חושב, מה, הוא לא רואה כאילו? אתה אומר לדוגמה, נגיד לדוגמה, בלי טוב ואין רע, בלי רע אין טוב, נגיד, דבר כאילו, מה, אתה יודע, אם לא תוכל לסמוך שאתה, אם לא תסבול מהרע, ואיך תהנה מהסובע, כאילו משהו שהוא כאילו ברור. מישהו פתאום אומר, מה, למה בלי טוב ואין רע? כאילו, מה הוא רוצה? כאילו, מה, הוא, הנה, תכף נראה לו את זה. אני אבל אומר שלפעמים, אם אתה לא חווה, אם אתה כאילו חווה איך הוא לא מבין את זה, אז מבית משם זה יכול להרחיק אותך, להגיד, מה אכפת לי עכשיו מהשאלה שלו, זה לא מעניין. בטח זה יכול לקרב אותך, להגיד, רגע, בוא נבין למה הוא לא מבין את זה באמת. אוקיי, פה, עכשיו, אז אתה לא בא בגללו, אתה בא בגלל אינטרס שלך ליצור עניין, למה איך הוא לא מבין את זה, וזה לא קשור לזה שהוא לא מבין. אז הוא שאל. שהוא לא יודע, זה קשור לך שאתה רוצה להבין איך הוא לא יודע. לא, בוא נחדד לך, זה קשור לך שאתה לא יודע איך הוא לא יודע. כי אני לפעמים עושה את זה, ואולי אנשים אחרים בשלבים שאני הייתי בהם, ואני רואה את הקושי שלהם, ואז אני אומר לעצמי, רק שנייה, בוא אני אבין אותו, כי בדרכו אני אבין מה עכשיו אני לא רואה במה איפה שאני עומד. טוב, זה מה, זה היבט אחר. זה, אני עושה את זה לפעמים. זה היבט אחר. אני לא אמרתי על ההיבט הזה. אמרתי על ההיבט שאם אתה, אני בעצם המהות של מה שאני בא להגיד, זה שאם מישהו נראה לך טיפש, זה אומר שמבית מסוים אתה טיפש, אתה לא מבין למה הוא טיפש. אם מישהו נראה לך טיפש, סלש נראה לך לא חכם, סלש נראה לך משוגע, אפשר להגיד הוא טיפש, אפשר להגיד אני לא מבין את החוכמה שלו. זה זווית אחת. וגם אם נאמר שבסוף הוא עדיין נשאר טיפש, כי אתה נגיד, כי אתה במשחק תפקידים שהוא הטיפש ואתה חכם, עדיין אם אתה, כאילו יש זווית אחת להגיד, שאתה אומר למישהו שהוא טיפש, זה לא שהוא טיפש, זה אתה טיפש, אתה לא מבין את החוכמה שלו, זה זווית אחת, אוקיי? יש אבל עוד זווית, להסתכל על זה, שאפשר להגיד, בוא נגיד שגם בסוף אתה צריך לחשוב שאתה החכם והוא הטיפש, עדיין אתה יכול להגיד, אני חכם, אבל לא מספיק חכם להבין למה הוא טיפש. אבל זה דבר אמרתי, אתה פשוט עושה פה ערך מוסף. אני מסכים, תקשיב, זה ברור מה שאמרתי לו בהתחלה, שהוא אמר ככה, מה הוא אמר? אמרנו ככה, מחויב, הוא אמר בוא תנסה להזדהות עם החיסרון שלו. אמרתי לו לא, אבל אם אתה יודע את התשובה, מחויב שאתה לא יכול להזדהות עם החיסרון. אז אמרו, טוב, אז מה שנשאר לנו זה אלטרנטיבה של האלטרנטיבה של השיעמום. אתה אמרת, בוא תמצא לי ערך מוסף בשיחה באופן כללי, כאילו, מה האמת? ברור שזה ערך מוסף, אם זה לא זה, זה ערך מוסף, אבל אני מנסה להגיד שבעצם השאלה עצמה, כאילו, עצם זה שאתה לא מבין את השאלה שלו, זה עצמו חיסרון. עצם כאילו המצב שאתה אומר, הוא לא מעניין אותי? למה הוא לא מעניין אותי? כי אני לא מבין, למה הוא שואל את זה? הרי התשובה ברורה.
אז זה עצמו, שהקושה שלך להביא עצמה. אתה עדיין צריך לרצות. הבנת מה אני אמרתי? כן, הבנתי. אני עדיין צריך לרצות למקד את עצמי, לבזבז את האנרגיה שלי, או את ההבנה שלי, או את המיקוד שלי, בסיטואציה מסוימת, במשהו מסוים, למה אני לא יכול להתרכז בכל דבר, כאילו מה להתרכז בה, וגם להתרכז בה. אני צריך עדיין להפעות, כמה שאלה זה בחירה שלי, אם זה מעניין אותי או לא. תראה, בסופו של דבר, אתה יכול לבחור להתעניין. נכון. בסופו של דבר, אתה יכול לבחור להתעניין, או לא להתעניין, זה נושא אחר. אז זה רק זווית, אם את בא לי להיכנס לזה. אני מסכים איתך, שום דבר גם לא חייב לענות לך. אתה יכול להיות רעב ונגיד, לא מעניין אותי לאכול, לא אכפה לי למות. גם זה יכול להיות, הכל יכול להיות. אני ניסיתי לתת זווית אחרת, שכשמישהו, נגיד, שואל שאלה שנראית לך כאילו ברורה מאליו, זה בעצם אומר שעליך יש שאלה. כאילו, אם אתה אומר, מה זה השאלה הזאת, אז בעצם אוטומטית אתה אומר שאתה לא מספיק חכם להבין את השאלה הזאת. אתה הבנת אותי? מה אתה הבנת? בעצם החוויה שלך, לא? הבנתי שמה שאתה מדבר כרגע, שהבן אדם יכול ליהנות ממנו במצב, כמו שתיארת, זה מזה שהוא בודק את ה... כלומר, הוא נהנה מלחפור בהנחות יסוד של מאיפה באה השאלה. נכון? מה עם זה? כן, כן. ואם לא ברור לך... כי לפעמים יש לך מידע שהוא נראה לך מחויב, אבל אם הוא כל כך מחויב, אז איך יכול להיות שיש שאלה? וזה עצמו השאלה שיכולה להיות לך, ואז אתה אומר לו, בוא ננסה להבין. בוא נגיד ננסה להבין, ובעצם אתה מנסה להבין מה הוא לא מבין. כי זה כל כך ברור לך התשובה שאתה מנסה להבין מה הוא לא מבין. השנייה, זה היבט אחד. כאילו באתי בעצם, המהות של מה שאני מנסה להגיד פה, שבעצם כשאתה שולל מישהו, כשאתה שולל אותו, אתה בעצם שולל את עצמך. זה בעצם הפרינציפ. אותו אחד שאמר לי, עזוב, מה אנחנו צריכים פה, כאילו בוא נעשה אלה מתחילים אלה מתקדמים. הרי אם אתה חושב שהוא מתחיל, אז תתחיל להבין אותו. כי אם היית במתקדמים, היית אמור להתענה, כאילו היית אמור למצוא את ההיגיון של המתחילים. ברגע שאתה שם את עצמך מעל מישהו, זה בעצם המילים האחרות להגיד שאתה חושב שמה שאתה חושב זה מחויב. אז אם מה שאתה חושב זה מחויב, זה אומר שאתה בעצם מתרחקת מההפך. אז אם מתרחקת מההפך, אז אתה עוד פעם לא מספיק חכם. מה הסיבה שבן אדם חשב שהוא במתקדמים לצורך העניין? אמר, אני מתקדם, אני כבר הבנתי. אבל, אז מה הבנת? הבנת שהשאלה שלו לא נכונה, ויש לך את התשובה. זאת אומרת, אני יודע את התשובה, אני יודע את התשובה. איך אתה יודע את התשובה? מה עם ההפך של התשובה? אולי התשובה לא נכונה. זאת אומרת, עד רבה, השאלה שלו גם נכונה, גם השאלה שלו נכונה. כן, זווית מסוימת, אבל אתה יכול גם לראות מזווית מסוימת. יש הרבה זוויות להרבה דברים. אני רק רציתי להסביר בהיגיון, אתה יכול להגיד גם שום דבר לא מעניין, הכל אפשר להגיד. רק באתי להגיד שהבן אדם צריך לזכור שכשהוא שולל מישהו, מהיבט מסוים הוא גם שולל את עצמו. כי אם אתה פוסל מישהו, אתה בעצם אומר, אני לא מצליח להכיל אותו. זה בעצם גם שולל אותך. זה היבט אחד של הדבר, אוקיי? עכשיו, היבט נוסף, שזה מה שאתה הזכרת קודם, אבל מזווית קצת שונה, לא רע... זה מה שאתה הזכרת, בוא נגיד שזה מה שאתה הזכרת קודם, מהיבט מסוים, שום מידע, אתה לא יכול לדעת אותו באופן מוחלט. שום מידע. כל זמן שהשכל שלך עובד, אתה לא יכול לדעת שום דבר באופן מוחלט. ובגלל שאתה לא יכול לדעת שום דבר באופן מוחלט, לכן מחויב שאיפשהו אתה יכול להזדהות עם השאלה, ומחויב שאיפשהו גם לך יש את השאלה הזאת, לא משנה מה שאלו. בשכל, אתה לא יכול להזדהות, לא יכול להיות בטוח בשום דבר באופן מוחלט. אין אפשרות. אם השכל עובד, אתה לא יכול להיות בטוח בשום דבר באופן מוחלט, כי שום דבר לא מחויב. בסדר? משהו מהם זה, וגם זה לא בטוח, וכו' וכו'. ולכן, כשמישהו שואל שאלה, אם באמת היית בטוח ב-100% שאין שאלה, לא היית שומע את השאלה. לא היית שומע. יכול להיות שעכשיו יש פה מישהו ששואל שאלה, רק אתה לא מבין את השאלה. אתן לך דוגמה. נגיד שעכשיו הייתי אומר שהחדר הזה בגודל מסוים, והייתי אומר לך, אתה יודע, יש פה עכשיו פיל שהוא יותר גדול מהחדר שהוא בתוך החדר. עכשיו, אם היה כזה דבר, היית יכול לראות אותו? לא היית יכול לראות אותו. כי זה לא יכול להיות. אתה לא יכול לראות משהו שאתה חושב שלא יכול להיות. זה לא שזה לא יכול להיות, אין לי כלים. משהו שאתה חושב שלא יכול להיות, אמרתי. זה מה שאמרתי. אתה לא יכול לראות בחושים משהו שהשכל שלך אומר לך, תקשיב, זה אין אופציה כזאת. לא מתרגם אותם. זה כמו נגיד שיש, נגיד, טווח שמיעה, שאתה לא יכול לשמוע מלמעלה, טווח ראייה, אתה לא יכול לראות בלילה, אתה לא יכול לראות זה. אתה לא יכול לראות בחושים משהו שהשכל אומר לא יכול להיות. אוקיי, עכשיו, זאת אומרת שכשמישהו שאל את השאלה, אם באמת היית בטוח ב-100% שהשאלה לא שאלה, כי יש לך את התשובה, לא היית שומע את השאלה. זה לא יכול להיות שהוא שאל את השאלה. אין אפשרות שישאל שאלה כזאת. בעצם זה אומר שאם אתה שמעת מה הוא שאל, זה אומר, והבנת מה הוא שאל, אז זה אומר שגם לך יש את השאלה הזאת. כי אם באמת, באמת, באמת לא היית לך את השאלה הזאת, גם לא היית מבין מה הוא שאל.
ולכן, תחפש, ולכן זה בסדר גמור שתמשיך לך, כאילו, זה כאילו מראה לבינם, כאילו, גם לך יש את השאלה, אם הבנת אותה, יש לך גם את השאלה הזאת. עכשיו, ומה, זה הבנו, זה גם היבט. עכשיו, היבט נוסף, כאילו, עוד חידוד של העניין, כאילו, שמישהו שואל אותך שאלה, נגיד שאתה יודע את התשובה, אתה בעצם יכול לבדוק, רגע, אם מה שאני יודע זה נכון, אז למה הוא שאל את השאלה? ובעצם לעשות איתו את התהליך של הוולידציה, בוא נבדוק מחדש, אם מה שאני יודע זה נכון. כי אם מה שאתה יודע היה מחויב ב-100%, לא הייתה אפשרות שמישהו לא ידע את זה ולא הייתה אפשרות לשאלה. ולכן כשמישהו שואל שאלה שאתה כאילו יודע את התשובה ב-100%, ובעצם הזדמנות עבורך לבדוק האם מה שאתה יודע זה באמת נכון. או במילים אחרות, מאחר שאתה לא יכול להיות בטוח בשום דבר שאתה יודע שהוא נכון ב-100%, לכן תמיד יש מקום גם לשאלה, ועד רבה, אתה יכול לתת את התשובה בקטע של אני יודע את התשובה, בוא ניתן לו אותה, אתה יכול לתת את התשובה בקטע של בוא נבדוק אם באמת זה ייתן את התשובה, אולי הוא פתאום יביא לי איזה היפוך, תיאורטית. בשורה התחתונה, המהות של מה שאני בעצם אמרתי פה, זה שזה לא החוכמה רק לדעת את התשובה, כי גם בשאלה יש שכל. זה בעצם המהות של מה שאמרתי פה. Mm-hmm. כל התשובות, כל ההיבטים, כל הזוויות, שלפחות שמה שאני הזכרתי פה, ובוא תנסה להבין את הנחות הסוד של השואל. בוא תנסה לראות את המציאות מנקודת המבט של השואל, כי נקודת המבט של השואל היא אחת מהזוויות שאפשר לראות את המציאות. זה גם זווית. ואם אתה כל כך בטוח שיש לך את התשובה, זה בעצם אומר שאתה רחוק מהשלמות שבה רואים גם את הזווית של השואל. אבל גם זה יכול לשעמם אותך. גם אם אתה רואה את כל הזוויות של שואל, ואתה כבר רואה את המטריקס לגמרי, ואת כל כמה הוא משקר את עצמו, כדי שתהיה לו שאלה, זה עדיין... הנה, אבל עוד פעם עשית מניפולציה, כי החלטת כמה שהוא משקר את עצמו, אולי אתה משקר את עצמו, נניח, רגע, לא, נניח, לא, שנייה. יש כל מיני סנריו. אבל אם עובר לך בראש מחשבה, הוא משקר את עצמו, אז אולי אתה משקר את עצמך, שאתה חושב שהוא משקר את עצמו. אבל נניח אתה יודע את כל ההיבטים של הסיפור הזה. יכול להיות מכאן, למה... אם היית יודע את כל ההיבטים בבת אחת, המוח שלך להפסיק לעבוד בכלל. לא היה דבר כזה שימום. נגיד אתה יודע כמה דרגות פנימה, נגיד לא עד הסוף, אבל אתה יודע כמה דרגות פנימה, את כל איך הוא יכול לשאול את השאלה הזאת. כלומר, מה יכול להוביל לשאלה כזאת? ואתה חושב שההיבטים של השאלה שלו נכונים או לא? אם אתה חושב שהם נכונים, אז דעת עם השאלה. אם אתה חושב שהם לא נכונים, אז בעצם עוד פעם יש שאלה, למה אתה חושב, אז למה הוא שואל את זה אם זה לא נכון? אם אתה אומר, כן, כן, אני מבין למה הוא שואל, כי הוא לא יודע את זה ואת זה, רגע, והזה והזה, אז הוא מחויב לדעת אותו. אם לא מחויב לדעת אותו, אז וואלה, יש שאלה. אז זאת אומרת שמה שאתה יודע זה מבוסס על אמונה, אז מי אמר שאמונה שלך נכונה? אם אתה אומר, כן, מה שאני יודע זה מחויב, אז איך הוא שואל? נגיד שאתה אומר, אני אקרא בספר את התשובה ואני יודע את התשובה. נגיד, הוא לא קרא את הספר, אם הוא היה קורא את הספר, הוא יודע את התשובה. עכשיו, מי אמר שמה שכתוב בספר זה נכון? זאת אומרת שהידיעה נשענת על קריאת ספר, מי אמר שקריאת הספר נכונה? אוקיי, אבל בסנריו שכן אתה נגיד מגיע עד הסוף, כן רואה את כל ההיבטים עד הסוף? לא, בתיאוריה שאתה ברגע נתון רואה את כולם, תוך איזשהו שואל אותך אתה רואה את כל ההיבטים, אם אתה רואה את כל ההיבטים אתה לא קיים. אני לא יודע אם אתה לא קיים. כאילו, אני אומר, ברמה תיאורטית... אם אתה בו זמנית, תראה את כל ההיבטים, את השאלה ואת התשובה, אתה לא תבין לא את זה ולא את זה. נניח, אני רק אומר, זה לא מחויב שזה יעניין אותך, כלומר, כל הבלגן הזה. זה רק כלי, זה כמו שאני אמרתי בהתחלה, זה בעצם זה... למה זה לא מחויב שזה יעניין אותך? מה זאת אומרת? אתה בעצם אומר... בוא נבדוק האם משהו מחויב שיעניין אותך או לא. אם יש לך חיסרון, אז מחויב שזה יעניין אותך ברמה מסוימת, נכון? אלא אם כן יש לך חיסרון יותר גדול, נגיד, ואז אתה יפה. אבל בוא נשאל, גם אם אתה רואה את כל ההיבטים, אם השכל שלך עובד, זה אומר שמחויב שיש לך גם את החיסרון של השני. אם אתה לא חווה את החיסרון שלו, אז אתה חסר את החיסרון שלו, אז גם זה חיסרון. נכון. במילים אחרות, אין אפשרות להגיד על משהו שהוא לא מעניין אותך בכלל. כי אם אתה מבין את זה ב-100%, את התשובה, אז במילה, יש פה שאלה גדולה, איך יש שאלה אם התשובה כל כך ברורה? אם אתה לא מבין את התשובה ב-100%, אז עדיין יש שאלה. ככה שבכל מקרה יש פה שאלה. נראה לי שזה בעצם התשובה הראשונה שנתתי, שזה בעצם אתה נהנה מההתפתחות האישית שלך דרך החקירה הזאת. זה תמיד בסוף יהיה מילוי רצון שלך, אבל לא מההיבט של טוב, זה לא מעניין אותי בטוח, זה משעמם לי, בוא נהנה מזה שזה משעמם לי. למה? זה אותו דבר, ליהנות מזה שמשעמם ברמה של... חקירה עצמית על שיעמום, כביכול.
בסדר, אבל זה נושא אחר, זה לא קשור כבר לשיחה. אתה יכול להתמרביצים לך, טוב, אני אענה מזה שאני בודק את עצמי למה אני רוצה את, לא להרביץ, שירביצו לי. זה נושא אחר, זה לא... לא, זה אותו דבר. אתה אומר להתחבר למקום של החיסרון שלך, דרך השאלה שלו. אמרתי, עצם זה שאתה אומר, אני לא מבין מה הוא שואל ולכן זה לא מעניין אותי. אם אתה תשמע מה אתה אומר, אז בעצם אמרת, אני לא מבין מה הוא שואל, אז זה אמור לעניין אותך. לא משהו מבחוץ. עצם זה שאתה לא מבין את השאלה שלו מרוב שנראה לך שהתשובה פשוטה, זה עצמו אמור לעניין אותך. זאת אומרת, רגע, אז יש פה שאלה גדולה. יש פה שאלה מאוד מאוד גדולה, איך יכול להיות אם זה כל כך ברור, הוא לא מבין את זה. זו שאלה מאוד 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 גדולה. זאת אומרת שככל שיותר... אבל אתה לא מתעניין פה בשעמום, יש פה שאלה מעניינת. איך הוא לא מבין את זה? הסברתי לו 100 פעם, איך הוא לא הבין את זה? מה, אני חייב להבין, איך הוא לא הבין את זה? כמו נגיד שהוא אומר, אני חייב את התשובה, ואת הסברת לו 100 פעם, אומר, אני חייב להבין, 100 פעם הסברתי לו, למה הוא לא הבין אותי? 100 פעם כל הזמן, 1,000 פעם, מיליון, איך הוא לא הבין? זה עצמו שאלה, איך הוא לא הבין? זה עצמו שאלה. תמצא את התשובה של השאלה. אתה לא יכול למצוא את התשובה, למזלך אתה לא יכול למצוא את התשובה. אם אתה תמצא את התשובה, מה זאת אומרת, תמצא את התשובה איך הוא לא הבין? ואני אמצא את התשובה איך הוא לא הבין, ואז השאלה שלו תישאר, או ואז לא תישאר לשאלה? יש אפשרות שאני אמצא את התשובה איך הוא לא הבין, ועכשיו הוא מבין. לא. אוקיי, אז נגמר. אתה יכול להגיד, אמצא את התשובה איך הוא לא הבין, ועכשיו השאלה שלו קיימת. אז יש שאלה? אתה יכול להגיד, אם הוא הבין, איך פתאום הוא הבין? או למה הוא הבין? אני אומר, בהנחה שאתה אומר, זה לא מעניין אותי, לא מבין, זה שאלה טיפשית מדי. אז אם היא כל כך טיפשית, איך היא קיימת? כי הוא טיפש, אז למה הוא טיפש? ואתה בטוח שאתה צודק? אם אתה בטוח שאתה צודק, אז איך יכול להיות שמישהו חושב אחרת? אם זה היה כל כך ברור, איך הוא חושב אחרת? אבל